הייתה... אמא הייתה לבד בבית, היא שמעה את האזעקה, היא הבינה שזה מאוד קרוב לפי כנראה הרעש של הנחיתה. מה שהיא עשתה, היא נכנסה למסדרון, שזה המקום הכי בטוח בבית, סגרה את הארונות של... של, של האוכל כדי שהכלים לא ייפלו, נשקה את המזוזה ואחר כך היה את הבום, היא יצאה בכוחות עצמה וברוך השם היא בסדר. כמובן היא הנפשי, זה טראומה. ומבחינת הבית? ערס, ערס, הכל סדוק, הכל שבור, החלונות, אתה רואה? הכל הרוס בעצם פה, כל החזית. כן, כל החזית. החזית והפנימית, הכל הרוס. ממש, מזל משמיים, מזל משמיים. תודה. בשורות.